Schaut mal, dass er hin ist, aber. טוב, אנחנו נמצאים פרשת משפטים, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם. היום חשבתי רמז יפה, השובבים מתחילים בפרשת שמות, מסתיימים בפרשת משפטים. יש שישה שבועות כפול שבעה ימים, 42 יום, ודיברת בם. זה מתחיל ב"ואלה שמות", ואלה זה כמעט היה 42, ומסתיים בפרשת משפטים, זה גם ואלה המשפטים, זה אלה. אנחנו בתחילת ה-42 ובסיום ה-42, התורה פותחת ואומרת, ואלה, הנה יש לך 42, תנצל את ה-42. נשאר לנו, בעזרת השם, הלילה הגדול הזה, ליל שישי האחרון, והליל שישי של השבוע השישי, האחרון של השובבים לשנת תשע"ז, ואשרי הזוכה, אשרי הזוכה, שם יזכן. פרשת משפטים, יש לנו 53 מצוות. כל אחד יבוא לאכול את העשירים. בעזרת השם, כל אחד יעורר את עצמו ויעורר עוד מישהו. ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם. פרשת השבוע, 53 מצוות. מיד אחרי עשרת הדיברות, בפרשה הקודמת, מעמד הר סיני, קבלת התורה. 53 מצוות. כמניין גן נעו לאחותיך לה. גן זה 53. לעם ישראל בזמן מעמד הר סיני היה להם מעמד כמו של כלה. הקדוש ברוך הוא אחרי מעמד הר סיני, מיד אחרי הפרשה שאחרי קבלת התורה. אז הנה, גן נעו לאחותיך לה. אתה חושב, קיבלתם עכשיו גן, קיבלתם 53 מצוות. והפרשה, המצווה הראשונה אחרי מעמד הר סיני, מיד אחרי שסיימנו את פרשת משפטים, את יתרו, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם, כי תקנה עבד עברי, שש שנים יעבוד ובשביעית יצא לחופשי חינם. רבנו האנשך הקדוש שואל, 10 שאלות הוא שואל, אני לא זוכר את כל השאלות שלו בעל פה, אבל יש כמה שאלות מרכזיות שהוא שואל. דבר ראשון, למה כתוב כי תקנה עבד עברי? למה כתוב כי תקנה עבד עברי? כי תקנה עבד. מה זה עבד עברי? אתה גם למה כי תקנה עבד עברי? הוא לא עבד, כי תקנה עברי לעבד. אם כבר אתה רוצה, אז תגיד, תכתוב כי תקנה עברי לעבד. למה כי תקנה עבד עברי? מה בכי הוא עבד? דבר שני, למה כתוב העברי? מה זה הלשון הזה העברי? כי תקנה יהודי לעבד, כי תקנה ישראל לעבד. מה זה הלשון כי תקנה עבד עברי? וגם, למה מיד אחרי מעמד הר סיני יש לך את המצווה הראשונה כי תקנה עבד עברי? זה בדיוק המצווה, גולת הקודחת, עם זה התורה מתחילה, כי תקנה עבד עברי. מה זה כל כך חשוב? אז הוא מביא, הוא אומר, בן אדם חושב, כשבן אדם קונה עבד, אתה קונה עבד בשביל שישמש אותך, או, דבר נוסף, עכשיו אני נזכר, הוא שואל עוד שאלה. ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם. הוא אומר שם הלשון, הוא אומר, זה כמו זר יחשב. יש בתורה שלנו, יש חוקים ויש משפטים. חוק זה בלי טעם, אל תחפש טעם, פרה אדומה. משפט, עשיתי משפט בצדק, משפט זה עם היגיון, עם שכל. כאן, כי תקנה עבד עברי, הגמרא אומרת, כי תקנה עבד עברי, כל הקונה עבד כקונה אדון לעצמו. כי טוב לו עמך, הוא צריך לעלות איתך ולא לרדת. יש לך כרית אחת בבית, תן לו לישון. יש לך מזרון אחד, אתה האדון, תישן על הרצפה, והוא יישן על המזרון. יש לך גביע עלה בן אחד, הוא יאכל, ואתה תסתכל עליו, תגיד לו לבריאות. וכן על זה הדרך. ואת הטוב תיתן לו, ולך תיתן את הפחות טוב. איך זה היה צריך לומר, ואלה החוקים אשר תשים לפניהם? איזה היגיון יש פה? זה משפט? זה משפט או חוק? אני צריך שיהיה פה משהו עם סברה, עם השכל הישר. הוא אומר דבר נפלא, יש בזה יסוד גדול, ורואים כמה התורה שלנו מלמדת אותנו מוסר השכל לאורך כל הדורות. אדם חושב שהוא קונה עבד, למה אתה קונה עבד? שיהיה לי איזה סבל, שיקח לי את הכלים שלי לבית המרחץ. בזמנם, ככה הגמרא אומרת, היו רגילים
הולך כלי לבית המרחץ, זה מראה על עבדות, ביזיון. לך, תקנה לי, תעשה לי משלוחים. אני רוצה שיהיה לי עבד, בן אדם רוצה שישרתו אותו. התורה אומרת, אתה טועה בגדול. כי לי בני ישראל עבדים. זה כמו שני עבדים, ששניהם עבדים לאדון אחד. אחד מהם לוקח כסף, נותן סכום כסף לשני, ואומר לו, מהיום אתה עבד שלי. אתה ושלך שלו, שניכם עבדים. הוא אומר, אתה חושב כי תקנה עבד, כי תקנה עברי, אתה קונה מישהו שישרת אותך, הוא כבר עבד, הוא כבר משעובד, הוא לא שלך בכלל. אבל תדע לך, שגם אם הוא עבד, אחרי הכל, הוא עדיין עברי. הוא עדיין, כל העולם כולו מצד אחד, והוא יהיה מהעבר השני. התכונות של היהודי שבו, הן תכונות של יהודי, יהודי זה העברי. יהודי יש לו את הכוח לענות בכל המצבים, הוא לא מרים ידיים מהר, הוא לא מתייאש, גם אם הוא הגיע לשפל המדרגה הזאת, שהוא כבר נמכר לעבד, הוא גנב ונמכר, אין לו מה לשלם, נמכר בגנבתו, אבל עדיין הוא העברי, עדיין הוא בתכונות של, אני מעבר הנער, אני לא הולך ומתערבב עכשיו עם כולם. ולכן הוא אומר, אם התורה מאמינה ביהודי שיש לו את הכוחות האלו, שהוא העברי, הוא כבר עבד, כי לי בני ישראל עבדים עבדי הם, אז זה כל כך קשה להבין, שבמקום שאתה חושב שהוא צריך לשרת אותך, אתה צריך לשרת אותו כי הוא עבד של מלך מלכו של העולם. אז זה לא חוקים, זה משפטים, יש בזה שכל ישר. זה לא אתה תשרת מישהו עבד של הקדוש ברוך הוא, זה העברי, זה לא שעבד עברי, הוא כבר עבד, והוא לא רק שהוא כבר עבד, הוא גם מהעבר השני. אני נזכרתי שהיה בזמן מלחמת העולם השנייה, היה בפולין ראש עיר שהיה יהודי משומן. האמיר את דתו היהודי הזה, והתרחק מאוד. וכשהנאצים נכנסו לעיירה, אז הוא צעק שהוא גוי ושהוא כבר זהו. אז הנאצים העמידו אותו במבחן. הם לקחו ספר תורה, עשו מדורה גדולה, אמרו לו תזרוק את הספר תורה לאש. כאילו בזה זה יראה עד כמה הוא גוי. והיהודי המשומד הזה לא הסכים. אמר, אני לא רוצה. זרקו אותו ואת הספר תורה לאש. רואים מה זה יהודי? כמה התורה מאמינה ביהודי, כמה התורה מבינה שיהודי באשר הוא שם, לאיפה שהוא ירד, עדיין הוא יישאר יהודי. עדיין הניצוץ שם האמיתי של היהודי שבו, גם אם נראה לך שהוא כבוי, אבל מבפנים יבוא יום והוא יבער ותראה כמה יהודי הוא עומד. המדרש מביא כזה מעשה דומה, על הפסוק וירח את ריח בגדיו, כשיעקב אבינו נכנס ליצחק אבינו, אז כתוב וירח את ריח בגדיו, ויאמר ראה ריח בני כריח שדה אשר בריחו השם. אז המדרש אומר אל תקרא בגדיו אלא בוגדיו, שיצחק אבינו הריח שגם הריח של הבוגדים שבעם ישראל, אבל ראה ריח בני כריח שדה אשר בריחו השם, דבוק בהם ריח גן עדן, כי גם מי שיתרחק, אבל עדיין התורה מאמינה בו, התורה נתנה את יש לו עדיין את התפילות, יש לו עדיין אפשרות שהוא יכול לשוב. וזה מיישב שאלה שהרבה מאוד מפרשים שואלים. כולם אומרים, בואו נראה. מה ההלכה של עבד עברי? 6 שנים יעבוד, בשביל יצא לחופשי חינם. אם אחרי 6 שנים, אם המור יאמר העבד, אהבתי את אדוני, את אשתי ואת בניי, לא יצא חופשי, אז והגישו אדוניו אל האלוהים, והגישו אל הדלת או אל המזוזה, ורצה אדוניו את אדונו במרצע, ועבדו לעולם. קרה שמביא, אוזן ששמעה על הר סיני לא תגנוב, והלך וגנב, תרצה, עושים לו חור באוזן. בוקר טוב, למה אחרי 6 שנים? מתי הוא שמע לא לגנוב, והוא הלך וגנב, כבר לפני 6 שנים הוא גנב, ולא היה לו לשלם, אז הוא נמכר בגנבתו. אז איך שנמכר בגנבתו, כבר אז היית צריך לעשות לו לקדוח לו באוזן. למה אתה עושה לו את זה אחרי 6 שנים? הרבה שואלים את זה. אבל לפי הדרך הזאת זה לא ההמשך הקדוש, אולי אומר את זה בהמשך הדברים, אני לא הסתכלתי. אבל לפי היסוד של ההמשך הקדוש, ההקפדה פה, לכל אדם באשר הוא, יש עליות וירידות. העולם זה כמו שיר, כן, ככה אומרים. בשיר, יהיה רק טון אחד, זה לכל היותר כמו לצפירת הרגעה, כמו תקיעה. אבל יש עליות וירידות. כל היופי שבשיר, שפעם עולים, הטון עולה, פעם יורד, ואז כשאתה מסתכל בכללות, כשאתה שומע, אז נהיה לך שיר יפה. גם האדם יש לו עליות, יש לו ירידות. התורה לא הקפידה על בן אדם שצנח ונפל פעם, התורה, כי הוא ידע אצלנו, זכור כי עפר אנחנו. הקדוש ברוך הוא יודע, את הירידות שבן אדם יורד, הקדוש ברוך הוא יודע, ולא על זה באים אליו בטענות.
אתה יודע מתי באים, התורה מתי באה בטענות לבן אדם, מתי תקדח לו באוזן? אדוני, יש לך 6 שנים להתבונן לאיזה מדרגה ירדת. נו, אחרי 6 שנים, תתעורר, תתחיל לעלות קצת למעלה, תסתכל. והבן אדם אומר, עזוב אותי, אהבתי את אדוני, את אשתי ואת בניי, לא יצא חופשי. פה תקדח לו באוזן. למה אתה משלים עם המצב שאתה כבר למטה? זה התורה הקפידה. אל תשלים עם המצב, תגיד, אני מיואש, אני, זהו, הרמתי ידיי. פה אתה צריך לקבל פטיש בראש. למה אתה אומר את המילים האלה? מי שם אותך אפוטרופוס להגיד שאתה מיואש? מי, מה אתה, אדון של העולם? זה התורה הקפידה. ב6 שנים, בהתחלה, כשהוא גנב, מפרים בן אדם מעד. הרבה אנשים מועדים. ההקפדה של התורה זה למה נפלת, למה ירדת ואתה לא רוצה לעלות. הרב גלינסקי סיפר, היה שבוע שעבר היה יורצייט שלו, הפטירה שלו, יעקב גלינסקי. הוא סיפר שהוא היה בפולין, הוא היה בגבול פולין ורוסיה. וכשהייתה מלחמת העולם, לפני שהנאצים נכנסו שם, אז הכריזו על התחום הזה, אני לא זוכר את שם העיירה, אבל ברוסיה אולי, לא זוכר את השם, הכריזו על העיירה הזאת, שזה השטח של הרוסים, וזה לא השטח של הגרמנים, ואז הם נשארו שם, אבל הם היו שם בלי אישורים. באו הרוסים, לקחו אותם, 15 שנה סיביר, 15 שנה סיביר הם היו. הוא אומר שהם, כשהם הגיעו לסיביר וראו את המוות שיש שם, אז הם חשבו שזה הכי גרוע שיכול להיות. זהו, אין יותר גרוע מזה. מאוחר יותר התברר להם שזה מה שיציל אותם, כי הגרמנים לא תפסו, לא הגיעו למקום שהם היו שם. כל המשפחות שלהם וכל האנשים שקרובי המשפחה שלהם, השם מקום דמם, הלכו במחנות ההשמדה, והם ניצלו. אומר, 15 שנה הם היו בסיביר. דרך אגב, 15 שנה, אני לא יודע אם אסירים גויים יכולים לשרוד 15 שנה. אבל יהודי שהאמונה שלו יוקדת, אז הוא 15 שנה שרד. אחרי 15 שנה, אומר, כשקיבלו אישורי יציאה, הם יצאו, חזרו, הגיעו לפה לארץ ישראל. הוא אומר, הם חשבו, אולי הוא ימצא איזה מכר, איזה קרוב משפחה. כולם הלכו בשואה. הוא אומר שהוא הסתובב, השם ישמור. אני ראיתי אנשים בבני ברק שיצאו מדעתם, כפשוטו. אנשים שאיבדו את שפיות דעתם מהצער, אי אפשר להכיל, להבין את הצער הזה. השם ישמור שלא נדע מצרות. הוא אומר שהוא היה בצער גדול מאוד. אני לא זוכר מי הכניס אותו לחזון איש. והוא סיפר לחזון איש את הכל, והחזון איש שמע, שמע, שמע. וכשהוא סיים, החזון איש אמר לו, שהיה פעם איזה יהודי שהיה הולך ליריד, פעם בשנה היה הולך לקובנה ביריד, קונה את כל הסחורה, מוכר את הקנייה השנתית, מוכר את זה במשך השנה, וזו הייתה הפרנסה שלו לכל השנה. ככה היה דרכו. פעם אחת, בזמן שהיה יריד, היהודי הזה לא יכל לנסוע לעיירה, היה חולה, אז הוא החליט לשלוח את אשתו. אשתו כל הזמן נמצאת בבית, היא בכלל לא יודעת מה זה, איך ללכת ליריד, והסביר לה ברחל ביתך הקטנה, הכל מה צריך לעשות, צייד אותה בכסף, אמר לה, מגיעה, תלכי לסוחר זה וזה, אני תמיד קונה ממנו, הדריך אותה מאלף עד תף. כשהיא הגיעה ליריד, התרגשה מאוד, היא לא ידעה את כללי המשחק, אבל הלכה, עשתה את כמו את כל מה שהוא אומר לה, סיכמה עם הסוחר את כל מה שצריך, הגיעה שעת התשלום, באה להוציא את הארנק מהכיס, והארנק אלינו, כי לקח אותו, לא יודע, הארנק אלינו. האישה התעלפה מרוב צער. זה כל הכסף של השנה, זה המשכורת שנתית. זה הסחורה שהם יקנו למשך כל השנה. בעלה שלח אותה, היא תחזור, בלי כסף. מה בעלה יכעס עליה? מה לעשות? מסכנה, צעקה ואין מושיע. תוך כדי, ואתה הוא מעיר שם, כל השוק. פתאום, מצאו מישהו, יהודי, אמר שהוא מצא את הכסף. אומרים לו, באמת מצאת? כן. סימנים, זה בדיוק הסימנים. שטרות, ארנק, צבע. יאללה, תחזיר, קיים מצווה, אתה שירת המידע. לא חייב להחזיר. למה אתה לא חייב? כי זה העיר שרובה גויים. והמשנה אומרת שמי שמצא המידע בעיר שרובה גויים, לא חייב להחזיר, הרי אלו שלו. מה הרי אלו שלו? מושחת. אומר, אדוני, רבותיי, זה דין תורה, מה אתם רוצים? דין תורה, אני לא צריך להחזיר. שלום, כל טוב. מה לעשות? צודק.
דין תורה, עיר שרובה גוי, תביא מיליון סימנים, לא צריך להחזיר. באו לפני רבי יצחק אלחנן. רבי יצחק אלחנן היה בקובנה, היה גדול הדור. אמרו לו, הרב, מה עושים? אז הוא אמר להם, הוא צריך להחזיר. אז הוא צעק, מה, הרב? משנה מפורשת. אמר לו, כן, על פי דין תורה אתה צריך להחזיר. למה הרב? אז הוא אמר לו, ההלכה היא, שיאוש שלא מדעת, לא אוהבי יאוש. זאת אומרת, אם בזמן שהאבדה נפלה, הבעלים עדיין לא התייאש, אז זה לא נקרא יאוש. כשאתה מצאת את זה, בעלה שם, בעיירה, עדיין לא ידע בכלל שהיא איבדה את הכסף. ומה שקנתה אישה, קנה בעלה. היא לא אפוטרופוס להתייאש, היא לא בעלת הכסף שתגיד היא התייאשה, זהו, אני מצאתי את זה אחרי שהיא התייאשה. היא אין לה שום דבר פה. בעלה שם, הוא הקובע. בעלה לא התייאש. אמר לו החזון איש, רבי ינקל גלינסקי, אמר לו, אתה שומע? כשיש מישהו אחר מלמעלה, אתה לא אפוטרופוס להתייאש. מה, אתה אפוטרופוס? אתה שר של העולם שאתה תתייאש? יש מישהו שכיוון את הכל, מי אתה שתתייאש? אומר זהו, אדם צריך לדעת, אני לא אפוטרופוס להתייאש. יהודי יודע שאין מצב שזהו, אני מרים ידיים. אין להרים ידיים. התורה הקפידה על העבד העברי הזה בגלל שהוא מרים ידיים. כשהוא נפל, כולם נופלים. החוכמה היא שצריך לקום, לא רק ל... אני רוצה לסיים. יש בהמשך, אבל יש כל כך הרבה דברים בפרשה, אבל ככה, נקודה קטנה. התורה מקפידה, אלמנה ויתום לא תענה, לא תענון. אם ענה, תענה אותו, כי אם צעוק יצעק אליי, שמוע אשמע צעקתו. יש כאן כפילות. כי אם צעוק יצעק אליי, שמוע אשמע צעקתו. אם ענה, תענה אותו, כי אם צעוק יצעק, שמוע אשמע צעקתו. ראיתי פירוש יפה, הרב פינקוס מביא את זה בספר. הוא אומר, אדם צריך לדעת. הלכה זה מוסר השכל גדול לעניין תפילה. הוא אומר, כמו שלגבי בן אדם שמקבץ נדבות. בן אדם מגיע אליך, אומר לך, תשמע, ככה וככה המצב, ואתה באמת מרגיש נקראים דברי אמת. מה אתה, אתה עושה לו סידור מלא? אתה תיתן, לפי מה, לפי היכולת שלך. כשהוא יוצא ממך, אתה לא תגיד שילך, שימות ברעב. לא, אתה רוצה שהוא יצליח, אבל אתה אומר, כמו שהוא בא אליי, יש עוד הרבה אנשים שהוא יכול ללכת אליהם, וכולם יעזרו לו כמו שאני עוזר, אז כבר הוא יעלה, ירום וניסה וגבה מאוד. הוא לא יקרה לו כלום. זה כשהוא בא אליך, ואתה בטוח שעוד יעזרו לו, וזה יעזור לו, וזה יעזור לו. אבל אם אתה מגיע לאיזה מקום, ואתה יודע, אם אני לא יעזור פה, אף אחד לא יעזור. זו, הבן אדם ימות. כאן אתה כבר לא תעשה חשבונות. אם אני לא יעשה, אז כל החיים שלי ילביא אותי נקיפות מצפון. אני חייב לעזור לו. אז הוא אומר, כשבן אדם בא והוא יודע, אם אתה לא תעזור לי, אין לי אף אחד שמכיר, אין לי אף אחד, אין לי גואל ואין לי מכר ואין לי קרוב, אתה תעזור לי, אף אחד לא. אז בן אדם מרגיש שזה רגש ככה, רגש אחריות, אז הוא נדרך. הוא אומר, גם בתפילה זה ככה. כשבן אדם מתפלל לקדוש ברוך הוא, אומר, ריבונו של עולם, אני צריך ככה וככה. בראש, הוא כבר עושה הרבה חשבונות. ריבונו של עולם, תראה, אני מתפלל אליך. אם אתה לא תעזור לי ותחליט עכשיו לא לפתוח לי, אני יש לי עוד 10 דלתות, אני מחליט לדפוק שם. אז הקדוש ברוך הוא אומר, חמוד, אני אעזור לך אולי עשירית ממה שאני יכול לעזור לך, כי אתה בעצמך אומר שיש לך עוד 10 דלתות שאתה תדפוק שם. אבל אם בן אדם בא ודופק לקדוש ברוך הוא ואומר לו, ריבונו של עולם, אין לי שום דלת, אתה הדלת היחידה. אם פה לא פותחים לי, אף אחד לא יפתח לי. אז כאן הקדוש ברוך הוא כבר אומר, טוב, תשמע, זה כבר מצב שצריך לעלות לבן אדם. הוא אומר, זה מה שהפסוק אומר, כי אם צעוק יצעק אליי, שמוע אשמע צעקתו. יש בן אדם מתפלל פעם אחת, מתפלל שתי פעמים. טוב, לא נענו? שתי שיחות שלא נענו, ריבונו של העולם, אני לא מבין, לא ענית לי, אני בסדר איתך, לא כועס עליך. תן לי להסתדר איך שאני מבין. יתום ואלמנה, אין להם מישהו אחר שיעזור להם. הוא צעק, והוא עוד פעם יצעק, והוא עוד פעם יצעק, אין לו כתובת אחרת. אז הקדוש ברוך הוא אומר, אם צעוק, יצעק אליי. הוא צעוק והוא יצעק, אז אין לי ברירה, אני שמוע, אשמע צעקתו. אני צריך לשמוע את הצעקה, כי אדם שקרוב השם לכל קוראיו, לכל אשר יקראו באמת. אם הוא קורא לי באמת, וקורא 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 ולא מתייאש, אז אני צריך לעזור לו. רואים אצל דוד המלך, דוד המלך אמר, הבט ימין הוא ראה, ואין לי מכיר, אבד מנוס ממני, אין דורש לנפשי. צעקתי אליך השם, אמרתי, אתה מעשי, חלקי בארץ החיים.
כי אבי ואמי עזבוני, והשם יאספני. דוד, כשהוא רצה להתפלל את התפילות שלו מעומק הלב, נטרל את כולם, אמר ריבונו של עולם, אני אין לי אף אחד בחיים שלי, רק אתה. חונני ושמע תפילתי. ואז באמת, הקדוש ברוך הוא קיבל את התפילות שלו. זה הסוד בשביל שבן אדם מתפלל ולא יתייאש מהתפילות. לפעמים אדם מתפלל, אני סיפרתי לבחורים היום בישיבה. אני זוכר, שהייתי בישיבה, היה איזה אברך בישיבה, היום הוא אחד מהרבנים בישיבה, על אז, זה היה לפני 20 שנה בערך, היה אברך שקטן ומתמיד. כשאני נכנסתי לישיבה, הוא כבר היה נשוי בערך 10 שנים, ולא היו לו ילדים. והיה שקטן, מתמיד, עילוי גדול. עברו אולי עוד איזה 6 שנים. הייתה שנה אחת שהוא נסע לאומן בראש השנה. אף אחד לא ידע, רק חבר שלי נסע לאומן, ראה אותו, אמר לו, אתה אל תגיד, ואני לא אספר גם ש... ככה עשו הסכם. נסע. לא אגיד לכם שבאותה שנה שהוא היה באומן, אז נולדו לו הילדים. גם. אבל הוא כל הזמן היה מתפלל. היית רואה אותו, אתה רואה דמות של עבד השם, שבן אדם לא מפסיק מלדפוק לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אני דופק ודופק ודופק ודופק, עד שיפתחו לי. ולפני כמה שנים נולדה לו בת. אחרי מעל 20 שנה אני חושב שהוא חיכה. הם רואים מה זה? שבן אדם לא מתייאש מלדפוק. לפעמים בן אדם צריך לעלות לאיזה גובה, צריך לשים 50 בלוקים, ואז הוא יוכל לעלות. הוא שם 20 בלוקים, 25, 25 בלוקים, זהו, הוא רואה שהוא לא מגיע, אומר טוב יאללה. שילכו כפרה העבודה הזאת שעשיתי, שתלך, אני יותר לא עושה. אדוני, אתה צריך שיהיה פה 50 בלוקים. תעשה 50 בלוקים, ואז תוכל לעלות, תקפוץ, אתה תראה, אתה תגיע לאיפה שאתה צריך. יש פעמים שאדם צריך להתפלל מספר מסוים של תפילות, והקדוש ברוך הוא כל תפילה שומר אותה בבנק שלו, וכשהגיע המכסה של התפילות שצריך לענות לך, אז הקדוש ברוך הוא יענה לך. זה חשבון שרק הקדוש ברוך הוא יודע. מה אתה מתייאש? אתה רואה? פעם אחת לא ענו לי, זהו, שלום. סימן שהקדוש ברוך הוא לא רוצה לענות לי. החשבון הזה הוא מותאם מהעיקרו, זה בכלל לא נכון. הקדוש ברוך הוא רוצה לשמוע את התפילה שלך. הקדוש ברוך הוא רוצה לראות על כמה אתה באמת כנוע, על כמה אתה באמת מאמין שהקדוש ברוך הוא יכול לעשות את זה. האלף בית, בן אדם שרוצה למשוך על עצמו את הברכה והישועה, בן אדם צריך להאמין ב-100%, בלי צל צילו של ספק, שהקדוש ברוך הוא באמת יכול לעשות לו את הדבר. ואני אביא לכם ראייה על זה ונסיים. הגמרא מספרת בבבא מציעא שאליהו הנביא היה רגיל לבוא לישיבה של רבי הקדוש, של רבי יהודה הנשיא. פעם אחת, בראש חודש, אליהו הנביא איחר, הגיע מאוחר, אז רבי שואל אותו, אליהו, בדרך כלל אתה מעשרה ראשונים, מה קרה איחרת? אמר לו, היום, ראש חודש, הייתי עסוק עם האבות הקדושים, עם אברהם, יצחק, יעקב. אומר לו, טוב, נו, למה באת מאוחר? אומר לו, תראה, אני הולך לאברהם אבינו. אומר לו, אברהם, קום. נותן לו את הידיים. אברהם מתפלל, מחזיר אותו בחזרה למערת המכפלה, ישן, הולך קורא ליצחק, יצחק, מה? קום, תלך להתפלל. מתפלל, נותן לו ידיים, מתפלל, מחזיר אותו. וכן, וכן, ככה עם יעקב. אומר לו, רבי, ולמה אתה לא עושה ככה ביחד? תקים את שלושת אברהם, יצחק, יעקב. הוא אומר לו, לא, הם עלולים להביא את המשיח עם התפילה שלהם, ועדיין לא הגיע הזמן. צריך לעשות כל אחד בנפרד. אומר לו, רבי, ויש מישהו פה בדור שהוא גם כן התפילה שלו חזקה כמו האבות הקדושים? אמר לו, כן, רבי חייהו בניו. רבי חייהו בניו, אם שלושתם עומדים בתפילה, זה כוח שמה כמו פצצת אטום. יכולים להביא את המשיח. גזר רבי תענית על הציבור, אמר לשליח ציבור, אף אחד לא יורד לטבע. רבי חייהו בניו. ירדו רבי חייהו בניו, הלכו להתפלל. כשאמרו משיב הרוח, נשבה הרוח. מוריד הגשם, איזה גשמים יורדים. רק מוריד הגשם הוא אמר, איזה גשמים, גשמים, עזים. הזדעזע העולם שם למעלה, אמרו אוטוטו, הם מגיעים למחיי המתים, נצטרך לעשות חיית המתים. אמרו, מי זה גילה את זה? אליהו הנביא. אמרו לאליהו, מהר, לך ות... נדמה להם כמו דובים של אש, ערבב להם את הכוונה, ואז כולם ברחו משם, הפסיקו את התפילה. עכשיו בואו נשאר. מה הם אמרו? הם לא ידעו לברך עלינו. לברך עלינו, אנחנו אומרים, ברך עלינו, השם אלוקינו את השנה הזאת, ואת כל מיני תבואתה לטובה. ותן טל ומטר לברכה. כאן אתה כבר מבקש. אתה אומר, ריבונו של עולם, תן טל ומטר לברכה. במשיב הרוח מוריד הגשם,
אני לא אומר, ריבונו של עולם, תשיב את הרוח, תוריד גשם. אני מזכיר רק את השבח שהקדוש ברוך הוא משיב רוח ומוריד גשם. אז מה פתאום מזדהה ככה? כשהם אומרים משיב הרוח, כבר רוחות, מוריד הגשם, ירד גשם. כי כשרבי חייא ובניו אמרו משיב הרוח ומוריד הגשם, האמונה הזכה שלהם במאה אחוז, כל הגשם וכל הכוח העליון של מי שמשיב את הרוח ומוריד הגשם ומי שמוריד את הגשם, זה רק בידי השם יתברך. אז כשהם אומרים משהו, הכוח של האמונה הזה גרם שכשהם אומרים משיב הרוח מיד יהיה רוחות בעולם, כשהם אומרים מוריד הגשם מיד יהיה גשם בעולם. האמונה מושכת ברכה כשבן אדם מאמין, וכשהם מאמינים אז הם מאמינים רק במישהו אחד, ולא, טוב, לא ירד גשם, במים נעשה התפלת מי ים. לא, הם מוריד הגשם, הוא מוריד, אנחנו תלויים רק בו. כשאדם מאמין באמונה ב-100%, האמונה הזאת זה מה שמושך לו את הישועה, זה מה שמביא עליו ברכה. זה מה שאדם צריך לדעת, כשהוא ניגש לתפילה, צריך לדעת, ריבונו של העולם, אתה, אני מתפק רק אצלך, אין לי דלתות, אתה הדלת היחידית. וכשהבן אדם מתפלל בצורה כזאת, התפילה מעומק הלב, אבל הקדוש ברוך הוא אומר, שמוע אשמע צעקתו, זה חוני המעגל, עשה עיגול מעל הזה, אמר, ריבונו של עולם, אני לא יוצא עד שאתה מוריד גשם. מה הוא התכוון להגיד? ריבונו של עולם, אין לנו ישועה, זה לא יעזור שאני אצא. נו, ואם אני אצא מהעגול, איפה אני אלך? אין לי ישועה. כשבן אדם בא ואומר, ריבונו של עולם, אתה חייב לענות לי, אין אף אחד שיענה לי, והוא מחזק את עצמו בתפילה. נכון, תפילה אחת לא עזרה, אז תפילה הבאה, וגם תפילה הבאה לא, אז תפילה אחרי זה, וכן על זה הדרך, שיהיה 500 תפילות. אז הקדוש ברוך הוא שומע את התפילה. זה החיזוק שאנחנו יכולים לקחת לעצמנו, להתחזק, ואז בעזרת השם, הקדוש ברוך הוא יקבל את התפילות שלנו ברצון. נשים לחודש אדר, כשנכנס אדר מרבים בשמחה. מה הרחום אומר? סגולה גדולה לקרוא ספר תהילים ביום ראש חודש אדר. יש שני ראשי חודשים, שני ימים של ראש חודש. יש למד ויש א', מי שלא הספיק בלמד, נקרא באלף. סגולה גדולה, ככה מה אנחנו אמר. מי ימלל גבורות השם, אומרים, מי ימלל גבורות השם, ישמיע כל תהילתו. מי שרוצה למלל, להכניע, ככה, למלל, כמו שעושים לקליפה של הבוטן, אז ישמיע כל תהילתו. כשקוראים כל ספר תהילים, אז זה סגולה גדולה להכניע, לבטל את כל הגזרות הקשות, לבטל את כל הגזרות הרעות. מרבים בשמחה, אור זרוע על הצדיק ולשרלב שמחה, הקדוש ברוך הוא ירבה שמחה, כל אחד ימלא הקדוש ברוך הוא משלות ליבו לטובה ולברכה. נזכה בעזרת השם, בקרוב, השנה בעזרת השם, חג הפסח, נלמד את הלכות פסח, לא רק את הלכות בדיקת חמץ, גם את ההלכות של קורבן פסח, נזכה שהקדוש ברוך הוא יקבל את התפילות שלנו ורחמים ולחסול, אמן. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, צדיק הקדוש ברוך הוא חזקו ונצחק, ונפלא את רב המצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו.